נפצעתי מירי בחברון. מר נתניהו, אני נאלצת לקטוע אותך כי אנחנו עוברים עכשיו לדיווח מקריית ארבע אליך, כתבנו הלל ביטון רוזן, אתה עם פרטים נוספים על הפיגוע. מה, אני אבא שלי נראה לי לא יודע מה קרה לו. בעוד 3 ימים רונן היה אמור לחגוג את יום הולדתו ה-50. אני לא מאמין. 17 דקות המחבל ממשיך במסע הירי. ירי. רונן נהרג, בנו דניאל נפצע. הכל היה בסדר לפני רגע, אחי. שמי דניאל חנניה, אני בן 22, נולדתי בבת ים, אחר מכן עברנו למושב תלמי יחיאל, ואחר מכן שוב קריית מלאכי, עד שהגענו לקריית ארבע, עיר האבות חברון. אבא שלי רצה לגור פה מכיוון שהוא אהב את מערת המכפלה. הוא אהב את האזור, הוא אהב את האנשים, הוא אהב את החברה, אבל בעיקר את הרוח החיה לציונות, לדבר הזה שמקרב. מוצאי שבת קודש, ד' חשוון, אני ואבי נוסעים למכולת בחברון, שם מתחולל היה אירוע. אני נוהג ברכב, הוא לידי יושב, מסתכל על המראה האחורית, ופתאום אני שומע בומים מטורפים עם הבזקי אור, שדמיינתי לרגע שמכוונים עלינו זיקוקים. אחר כמה שניות שמעתי שאבא שלי אומר איי, תוך כדי ברחתי לחנות, אבל הוא לא בא איתי לחנות, והבנתי שקרה משהו. הבנתי שכאן זה נגמר, שכאן החיים חדשים מתחילים. פה אני לבד, אני מחכה ומחכה עד שיגיעו הצבא, ורק לאחר כ10 דקות הגיע הצבא, ואז פתחתי את האוטו של אבא שלי, ראיתי את אבא שלי עם דם על הפנים, והבנתי שההיי הזה זה כתוצאה מקבלת כדור בראש. בדרך לבית חולים, אחרי שפינו אותי באוטו, אין לי תקווה כזאת, אפשר לקרוא לזה אמונה, סוג שהוא יחיה. אחר מכן הגעתי לחדר הטראומה בבית החולים, הדסה עין כרם, ושם הודיעו לי שאבא שלי נרצח. בהערכה רבה, עמותת לחייל, דניאל היקר, תמיד מלווה ודואג שיהיה ללוחמים, לחיילים היקרים, איך להניח תפילין, וראו כי שם השם נקרא עליך ויראו ממך. זה נאמר על התפילין, גם תפילין, גם ציצית, הכל ככה מהודר, עמדה מיוחדת שכל חייל, כל מפקד שירצה לבוא ולהניח, יהיה לו את המקום ואת היכולת. אז באמת הערכה רבה שהזכויות האלה יעמדו לכל עם ישראל, גם ללוחמים שנמצאים בשטח שלנו, לכל הלוחמים העיקריים, אנשי כוחות הביטחון, שמוסרים נפש ועושים למעננו בלי סוף. אז מכאן הזכויות יעמדו לכם בעזרת השם, והצלחה, הערכה רבה. אנחנו 2.5 אחרי הפיגוע. לקחתי את עצמי בידיים, פתחנו עמותה, עם כל הכאב, החלטתי שאני לא מוותר. לא מוותר על החלום לפתוח עמותה, על החלום להקים אותה לעילוי נשמת אבא שלי. בעצם אנחנו ממשיכים את דרכו. אז בואו קחו חלק בפעילות העצומה הזאת של עמותת החייל, שנוסדה לעילוי נשמת אבי, רונן חנניה. אנחנו עושים שם מגוון רחב של פעילויות, אם תפילין לחיילים, ערבי גיבוש לחיילים, שיעורי תורה, ציציות, כל מה שחייל צריך בשדה הקרב. עמותת לחייל נלחמים למען לוחמינו.